שלום לכם. בתחילת השבוע אליהו, חבר טוב שלי, התקשר ושאל מה עושים. כששאלתי בקשר למה, הוא פשוט שטף אותי. אני מתפלא עליך, אהרון. מה בקשר למה? בקשר לשבת המלכה, מה לא שמעת מה עשו לשבת? לא שמעת שראשי הערים במדינת ישראל החליטו להפעיל תחבורה ציבורית בשבת? אבל זה לא יכול להיות, אמרתי לו. ראשי ערים הם שומרי חוק לא פחות ממני וממך, ולפי החוק הרי אסור להפעיל תחבורה ציבורית בשבת. עזוב אותך, הוא אומר לי, אל תתמם. הם עקפו את החוק, בסדר? הם מצאו פרצה. הם מפעילים את האוטובוסים בלי תשלום, בסדר? לא זה העניין, אהרון, לא בשביל זה אני מתקשר. העניין הוא חילול השם, אתה מבין? עד היום רק יהודים חיללו שבת במדינת ישראל, ועכשיו גם המדינה הצטרפה, וזה כבר הרבה יותר חמור, אהרון. חייבים לעשות משהו, חייבים למחות. תגיד, אם אנחנו בתל אביב, בבית הכנסת שלנו למשל, נצא לעשות קבלת שבת ברחובה של עיר. תגיד, אהרון, זה נראה לך מספיק או שצריך מחאה יותר רצינית? ומה זה יעזור, אמרתי לו, שתשאיר לך דודי ברחוב? בגלל זה הם יפסיקו לנסוע? עכשיו אליהו ממש כעס. אהרון, אני לא מבין מה עובר עליך. מה זאת אומרת מה זה יעזור? חייבים למחות. כשכואב צועקים לא עושים חשבונות, וחוץ מזה חייבים להתנער, שידעו בשמיים שאנחנו לא בעסק הזה, שאנחנו מתנגדים. מה, חסר לנו עבירות? אנחנו צריכים גם את העבירות שלהם על הראש שלנו? עכשיו הבנתי אותך, אמרתי לו, אתה לא מוחה על כבוד השבת, אתה מוחה כדי שלא יגבו ממך את החוב שלהם. אתה בורח מהזירה כדי שבטעות לא יעצרו אותך. אז אם זאת הסיבה, אתה באמת צריך למחות וזה יספיק. אותי לימדו אחרת. אותי לימדו שכשכואב, נכון, כשכואב צועקים, אבל לא רק. כשכואב אליהו, חוץ מלצעוק, צריך גם לחפש תרופה. לימדו אותי שאם רואים יהודים שמחללים שבת, צריך לטכס עצה איך לגרום להם להפסיק. ולא בשביל להתנער מהאחריות לעסק הזה. צריך לשכנע אותם לשמור שבת, כי השבת בוכה, כי השם מצטער. אתה מבין, אליהו? כשאנחנו מחפשים דרכים להתמודד עם התופעה העצובה הזאת, הגישה לתופעה היא שתקבע את שיטת הפעולה. מי שהחשבון שלו מסתכם אני לא רוצה לשלם על עבירות של אחרים, יכול להסתפק במחאה. אבל מי שכואב לו על הדמעות של השבת, גם הוא צריך למחות. אבל הוא לא יכול להסתפק בזה, כי השבת הרי ממשיכה לבכות. כן, אמר לי אליהו, אבל מה עוד אפשר לעשות? אולי כנס ענק בכיכר רבין. יש היום הרבה אמנים, אהרון, שמתקרבים לתורה. אולי נגייס אותם? זה בטח יעשה רעש גדול. כנס זה יפה, אמרתי לו, גם מחאה זה לא רע. אבל אם אתה רוצה לנקות את הדמעות של השבת מהפנים שלה, יש פתרון נוסף, והוא מופיע בפרשת השבוע. בפרשת תולדות, התורה מספרת שליצחק ורבקה לא נולדו ילדים, ושרק אחרי שהם התפללו, נולדו להם, שנאמר, ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו, כי עקרה היא, ויעתר לו השם, ותער רבקה אשתו. אלא שעל הפסוק הזה, חז"ל שואלים שאלה. אם גם יצחק וגם רבקה התפללו, למה השם שמע קודם לתפילה של יצחק? והם עונים, שאינה דומה תפילת צדיק בן צדיק לתפילת צדיק בן רשע. כלומר, יצחק בא מבית של צדיקים, ורבקה מבית של רשעים. ומי שבא מבית של צדיקים, התפילה שלו נשמעת מהר יותר. לכן, התפילה של יצחק התקבלה קודם. תגיד אליהו, נכון שזה לא מובן? אם היו שואלים אותנו, מעלה של מי יותר גדולה? של אדם שגדל בסביבה חרדית והוא שומר מצוות מלידה, או של מי שחזר בתשובה? חוץ מזה, הרי חז"ל בעצמם אמרו שבמקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. אז למה כשזה מגיע לתפילה של צדיק בן צדיק, הוא חשוב יותר מצדיק בן רשע? ועל זה חז"ל עונים תשובה נפלאה. הם מסבירים שביהדות המעלה של האדם נקבעת בעיקר לפי המאמץ שהוא משקיע. לכן צדיק בן צדיק חשוב יותר. למה? כי המאמץ הנפשי להיות צדיק בן צדיק הוא הרבה יותר משמעותי מהמאמץ שהשקיע מישהו צדיק אבל בן רשע. מי שגדל בבית של שומרי תורה ומצוות, והוא ממשיך את דרך אבותיו, הוא ממש לא צריך להתאמץ בשביל זה. נכון, אבל מי שגדל בבית ששומרים בו מצוות, ולא יסתפק בזה, אלא הוסיף מעצמו מעבר למה שחינכו אותו אליו בבית, והפך לצדיק בזכות עצמו, הוא גם בן של צדיק, ולמרות זאת הוא צדיק בפני עצמו,
הוא במדרגה יותר גבוהה. כדי להיות בן של אברהם, יצחק לא היה צריך להתאמץ, הוא קיבל את זה על מגע של כסף. אבל כדי להיות יצחק אבינו, יצחק הוסיף על מה שהוא קיבל מאברהם. הוא היה גם צדיק בזכות עצמו, למרות שאביו גם הוא היה צדיק. לכן התפילה שלו התקבלה קודם. אצל רבקה, אצלה זה כבר סיפור אחר. בשביל להיות צדיקה בסביבה שבה היא גדלה, לא היה נדרש ממנה מאמץ גדול. היא הרי לא הרגישה שהיא מקריבה משהו, היא מעשה באורח החיים שהיא הכירה. ולכן הצדיקות שלה אומנם גדולה, אבל היא לא הייתה צריכה להשקיע מאמץ כל כך גדול כדי להיות צדיקה כמו יצחק. עכשיו אתה מבין, אליהו, מה צריך לעשות בקשר לשבת? אם היינו חס ושלום מחללי שבת, אם היינו מתחילים לשמור אותה, היינו מרבים את הכבוד שלה. אבל אנחנו כבר שומרים שבת מהבית, גדלנו על זה. לכן מאיתנו לא דורשים רק לשמור אותה, מאיתנו דורשים יותר, מאיתנו דורשים להיות צדיקים בזכות עצמנו, מאיתנו דורשים לכבד אותה מעבר למה שחייבים, מעבר למה שלימדו אותנו בבית. ויכול להיות, אליהו, שאם אנחנו נדקדק בשמירה של השבת יותר ממה שנדרש, זה גם ישפיע על אחרים. בקיצור, אליהו, מבני ברק לא דורשים רק לשמור שבת, את זה דורשים מתל אביב. בני ברק כבר שומרת שבת, לכן דורשים ממנה יותר, דורשים ממנה לדקדק גם בפרטים. תגיד לי אתה, אליהו, עם יד על הלב, כשל"ג בעומר חל במוצאי שבת, אנחנו, שומרי השבת, מבקשים לדחות את ההדלקה לראשון בלילה כדי שההכנות להדלקה לא יתקיימו בשבת, או שאנחנו מנחמים את עצמנו שהעיקר שאנחנו יוצאים לדרך במוצאי שבת? כשאנחנו עולים למטוס במוצאי שבת, אנחנו שואלים את עצמנו, איך זה שכבר במוצאי שבת המטוס מוכן, או שאנחנו מסתפקים בעובדה שהעיקר שאנחנו לא מחללים אותה ושהזמנו אוכל כשר? כשאנחנו מבלים באתרי שעשועים בחופש הגדול, מפריע לנו שכתוב בכניסה פתוח בשבת, או שאנחנו את נפשנו הצלנו? אתה מבין, אליהו? מאיתנו לא דורשים רק לשמור שבת, אנחנו כבר שומרים אותה. מאיתנו דורשים לשמור עליה. ויכול להיות, אליהו, שהיותר הזה הוא כל מה שחסר. שבת שלום.